בואו נשחק את המשחק אס בוכה קינג זוכה. אז פה יש לי קלף אחד מלך לב. אני אשים אותו פה. יש לי פה עוד מלך לב ואס לב. תעקבו אחרי אס לב הזה, אוקיי? אני אשים את האס לב למעלה ואעשה מהלך כזה. איפה האס לב נמצא? אז את האמת שהוא לא למטה, כמו שכנראה ניחשתם, אבל הוא... ואם הוא באמצע, מה יהיה למעלה? למעלה יהיה גם מלך לב. אז האס לב נמצא באמצע, נכון? אז לא, באמצע גם יש את המלך לב. אז איפה לעזאזל האס לב? הוא למטה. אבל עכשיו תראה, בלבלתי אתכם לגמרי, כי הוא גם למעלה והוא גם באמצע. ואז אני אומר שאני משתמש רק בשלושה קלפים, מלך לב, אס לב, ומה הקלף הזה? מלך לב, אס לב, את האמת שזה הג'וקר.